בפרק ח' שמואל מזדקן. ויהי כאשר זקן שמואל, וישם את בניו שופטים לישראל. אנו יכולים להיות בטוחים שהוא חינך את הבנים שלו. הבנים שלו ראו את האבא, את המפעל הגדול של המשפט שלו, את הצדק שלו. ויהי שם בנו הבכור יואל, ושם משנהו אביה, שופטים בבאר שבע. ולא הלכו בניו בדרכיו, ויתו אחרי הבצע, ויקחו שוחד, ויתו משפט. איזה פסוק קשה, הוא מתחיל כל כך יפה. שמות הבנים שלו, שנתמנו לשופטים, ומסתיים בזה שהם לא הלכו בדרכיו, ויתו אחרי הבצע. חכמים בגמרא אמרו שבני שמואל לא חטאו, כך הם אמרו. כל האומר שבני שמואל חטאו אינו אלא טועה. אז איך נאמר שבדרכיו לא הלכו? אומרים חז"ל, בדרכיו לא הלכו, אבל גם חטאים לא חטאו. וזה שנאמר ויתו אחרי הבצע, זה מפני שהם לא עשו כמעשה אביהם. שהיה שמואל הצדיק מחזר בכל מקומות ישראל ודן אותם בעריהם, כפי שקראנו בפרק הקודם, והלך מדי שנה בשנה, וסבב בית אל והגלגל והמצפה, ושפט את ישראל. והם לא עשו כן, אלא ישבו בעריהם כדי להרבות שכר לחזניהם ולסופריהם. דהיינו, הם ישבו במקום מסוים, ריכזו את המשפט שם, כדי להרבות את השכר, את הג'ובים של המזכירים והמזכירות שלהם. שמואל הולך ממקום למקום, הוא מטלטל את עצמו ממקום למקום, הוא לא רוצה ליהנות מהציבור. ככה הגמרא במקום אחר דורשת, שכל מי שלא רוצה ליהנות מהציבור יכול לנהוג כך, כפי ששמואל נהג כך. שמואל לוקח את הבית שלו, את כלי המיטה שלו, את כלי האוכל שלו ממקום למקום ושופט את ישראל. הבנים שלו לא הולכים בדרכיו. הם יושבים שניהם בבאר שבע. נכון, קשה להתחייב להיות כמו אבא שלהם. אבא שלהם אידיאליסט מושבע, מוחלט, הולך ממקום למקום. בסדר. אבל יואל יהיה בבאר שבע. ואביה יהיה במקום אחר, יהיה נאמר בנהריה. אבל שניהם יושבים בבאר שבע. שניהם יושבים בעיר ומתכוונים להרבות שכר לחזניהם ולסופריהם. והם לא מרחיקים זה את זה לקצה אחר של הארץ. הם לא מגדילים את האור ואת הצדק ואת המשפט כמו אבא שלהם. ובגמרא שם במסכת שבת נחלקו התנאים בדבר. מה היה חטאם בזה שנאמר ויתו אחרי הבצע? הרי אמרנו שהם לא חטאו. רבי מאיר אומר שאת חלקם הם שאלו בפיהם. הם היו לוויים. הם היו זכאים לקבל את המעשרות, אבל הם ביקשו את חלקם בפה מלא. הם ביקשו ווידאו שהאנשים ייתנו להם את המעשרות. ומכיוון שהם היו נכבדים והם היו בני שמואל, אז האנשים היו נותנים להם את המעשרות הראשונה, ונמצא ששאר הלוויים היו מקופחים. זה לא מריח טוב. נכון, אין פה איסור, אבל הריח הוא מסריח. רבי יהודה אומר, מלאי הטילו על בעלי בתים. הם היו מטילים על בעלי הבתים להתעסק בסחורה, והם היו מקבלים את הרווחים מכך. רבי עקיבא אומר שהם היו גם נוטלים קופה יתרה של מעשר בזרוע. הם היו מבקשים מאנשים להוסיף עוד קצת על המעשר, אבל הם לוקחים את זה לעצמם. הם היו נוטלים את זה יותר משאר הלוויים. רבי יוסי אומר, מתנות הם נטלו בזרוע. הכהן או הלוי נאסר עליו לקחת את המתנות בעצמו. אף על פי שהתורה זיקתה לו את המעשר, אסור לו לקחת את זה מעצמו. כתוב ונתן לכהן, נותנים לבעל הבית את האפשרות להיות נותן. אבל בני שמואל באו ולקחו את המתנות שהתורה זיקתה להם, הם לקחו אותם בכוח. זה לא נראה טוב, זה איסור של תורה. וכל פרנס שנהנה מהציבור בדרגות כאלו, בסגנון כזה, הוא עשוי לעוות את המשפט. בני שמואל לא הולכים בדרכיו. ואסיים בפסוק הבא, שהוא כל כך צובט לב, צובט את ליבו של שמואל ושל כל מי שאוהב את שמואל ויודע מה היו החיים שלו. ויתקפצו כל זקני ישראל, ויבואו אל שמואל הרמתה, ויאמרו אליו, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכיך. אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. אותה תמונה ששמואל רואה בנערותו, את אלי הזקן הצדיק, שבניו לא הולכים בדרכיו, ועם השם מרננים אחריהם, אותה תמונה חוזרת לשמואל. הוא הזקן, הוא המזדקן, הוא העלי, ושני בניו כביכול, חופני ופנחס,
לא הולכים בדרכיו.